קשור. זה בסדר, לך תתקלח, אני אחליף פה מצעים. די, הכל בסדר. הכל בסדר. אוקיי, וואו, אני רואה שסיימת תואר במחשבים כבר בגיל 18? כן, נכון. מרשים. ואז התגייסת לצבא? כן. איפה שירתת? לחימה. לא רוצה לשרת במודיעין או משהו כזה? הציעו לי, אבל... כל הכבוד, זה מאוד חשוב. גם הבן שלי מתגייס עוד מעט לקרבי. ומה קרה אחרי זה? אני לא רואה שעבדת איפשהו. טיילת אולי? לא. לא? אז מה עשית? רשום פה שעברו 5 שנים מאז השחרור. אני לא מבין מה זה קשור למשרה הזאת. תראה, אני צריך לדעת את מי אני לוקח לתפקיד. אני מצוין במחשבים. עם כל מה שצריך. אז מה עשית 5 שנים? יין? יש קולה. יש קולה. תביא, אני עם זאת. מה מדי, נו? תניח לזה, אתה תמצא עבודה אחרת. זה עבודה, עברתי כבר בכל העיר. יש עוד מלא מקומות שלא היית. חוץ לזה, עזוב את המטומטמים האלה, מה הם מבינים בכלל? אתה בקלות יכול להיות... תמר, מה בקלות? אני לא מצליח להתרכז לשתי דקות. ברור שלא מקבלים אותי. יכולתי להיות מישהו. הייתי מפתח אפליקציה שהייתה מסדרת אותי בחיים. היו יכולים להיות לי חיים עכשיו. אתה גיבור, עשית יותר מכל אחד אחר. אני לא גיבור. אני עושה פיפי בלילה, במיטה. אני לא שווה כלום. אם אכפת לך ממני, לך לגמילה. אני מתחננת. אני לא יכול בלי, זה מה שמחזיק אותי. Thank you.
עשיתי סריקה, הכל נראה תקין. יש לכם עדכונים נוספים? טוב, בעצם תבואו עוד דקה. היי, גבר! תעצור! הלו! תעצור אמרתי! יש לך מזל הפעם. הוחלט לא להביא אותך לחקירה. אני הולך לשחרר אותך עכשיו מהזיקים. אתה תהיה רגוע? אתה בטוח? אתה יודע שתודה לחברה שלך, היא באה לקחת אותך עכשיו. אני ארוג אותך. אה? אני ארוג אותך. אם אתה אתה כזה אלים, תוקף שוטר, אף פעם לא היית כזה. אני יודעת למה, זה הכל בגלל החרה הזה, אבל די, עכשיו זה נגמר, אני זורקת את זה לפח. תביא לי את זה. לא. תני לי את זה. לא רוצה, די, תפסיק להשתמש בזה. תביא לי את זה, תני לי את זה. אתה מכאיב לי, די! אתה יודע מה? קח את זה. קח את זה, כי הרי רואים בבירור שאתה אוהב את זה יותר ממה שאתה אוהב אותי. אתה הורג אותי. אתה הורס לי את החיים, אתה מבין? אני נשארת איתך למרות כל השיגונות שלך. ומה אתה נותן לי? בזבז את החיים שלי עליך, ואתה אפילו לא מנסה לשפר כלום. צריכה לעזוב אותך וזהו. סליחה, אני לא התכוונתי לכך. אחי, יש לך אולי 5 שקל? זה מה שיש לי. ככה זה ממנו. זה הסיבה שמלכתחילה הגעתי לפה. העצה שלי, לפני שיהיה מאוחר מדי, תחזור הביתה. חושבת שהוא מסוכן? אמרת שהוא השתחרר ממעצר לפני רגע. אני מכירה אותו מאז שאנחנו ילדים. כל עוד לא מעוררים אצלו את הפוסט-טראומה, בחיים לא יפגע באף אחד. חושבת שהוא מסוגל לפגוע בעצמו? אני כבר לא יודעת.
זה פרט חשוב, אנחנו חייבים לדעת את זה. בבקשה, תמצאו אותו. אולי לא מתאים לו להיות חופשיים ככה. את יודעת, לא לסביבה שלו. יש מקומות אחרים שהוא יכול להיות בהם. הוא לא איזה מפלצת, אני מכירה אותו, הוא לא כזה. אנחנו לא תפקידנו לשפוט אותו. ואתם עדיין עושים את זה. כולכם. על מדים הוא קדוש, אבל פה הוא נשכח. הוא אפילו לא נלחם יותר. הוא הלך לדבר היחיד שיכול להשכיח את מה שהוא מרגיש. ומזה הוא כבר לא יכול לצאת. יהיה בסדר, אנחנו נמצא אותו. אני פשוט לא יכולה לדמיין אותו, לא כאן, אני... לא יודעת איפה הוא, אבל... פה זה המקום בשבילו, ואני רק רוצה שהוא יחזור. יוט. חתיכת יוט. מצטער. את צדקת, אני לא עשיתי שום דבר להיפטר מאחר הזה. אני רוצה שיהיה לנו עתיד ביחד. אתה מפחד? אני אבקר אותך כל יום, זה רק מכון גמילה. אני יודע. אני מפחד שזה לא יעבוד. לא, אל תחשוב ככה. אני לא יכול אפילו לחשוב על מה יהיה אחרי זה. מה יקרה אם זה יקשר? תנסה מחדש. אתה צריך להצליח רק פעם אחת. אתה תעבור את זה, תחזור הביתה. אני גאה בך. אתה הגיבור שלי.